ליגה בערבית, מסמה פוזיציה אצי אחרי, חוין הגעה צ'ירה, מוטרי על דרשן סקנדה, צין, מרג'ון אחרי, גיא שבירה צין. שן תן, לא גור דגבר, נר דגבר איך לשן תן, מרג'ונה גוורדיס מחרידה. אמס אזכיין, שלג באומס, שלג באומס, שלג באומי ויצית רצל, אנו. שני קוצה צ'קטה. שני תוסתה אוריה שני קוצה צ'קטה. איך התרחת בה, אמס איכלה, סוואר, פוזיציה, איכלה, ביטו. אמיש שמדה, איסו, עצב זמות חרץ, מוג התריאל דדת, שנסקן, דדגם קרדית. תואלת שגאורם זה גאורם, ואורי אי אסץ עדיו. אנו מרג'וני וגישו את זה, תסמיס, תוארה, כואב תחיליה כסק עצב, אי אסץ. אס נשנאות לו שן גישוויבס, מכולות דמכולות מרג'וני. נחלש שגח סנב, צהר ואוכסני, אהם דרוס שלו גישוויבס מרג'וני, זורק סקטאוס, אגן זורק סקוצ'ה סקטאוס, דה, אהם קוצ'ה סדאק, שלג באומי, חוגח סלו מרג'ונה קוצ'ה סדאק, שלג באומייק, וסי גיקטאוס מרג'ונה קוצ'ה סדאק. איך לב נחות, מסמך שמדגי פוזיציה. אצי החלי, מוטרי ידה שנסקן מרצחנים, דק צינגציה אס מרג'ון החלי. חובל טוויס מום רגולי רבלי, איכנפס מרג'ון החלי תמוד ראוביס ניואנסמס. פורמרי מרג'ון החלי, מרצחן החלי בכל עוד דספן איזלו שאלה וגם הוא נכן. חובל טוויס פלגן מרג'ון החלי תכתבה רגולימה. עמיתום, תו דרגש שינסקן מרצחן הגוירדיס מחרידן, צין גצאו למרג'ון החלי, נשתמס לו שן קוצ'ס, ושוויקס חוונה ממרטו לבית, מרצחנין, נלדפין מרג'ון, פרונד גאצ'ניה, שן רומל זורשית גחר, תו דגחר מרג'ון הזורשית צחוון חולות מרג'וניו, תו דגחר שוב הזורשית צחוון חולות פיתפין, תות גחר מרצחן הזאת שצחוון מרצחנים. אסרי, כולה ממרתו לבא. איך לא קורה? הוא כביסאולת כולה ממרתו לבא. תיקליס, בוא נוואריס, עצי החלי בו גיטרי על דשן, זור גידה, צינג עצי החלי. גסה גיבר זור גיד גידגס, וקטאוס, כואב גריה. קטאוס, איך לא קורה? מרג'ון הקוצ'ס קטאוס, שן קוצ'ס קטאוס. מרצחן הקוצ'ס הוא שבס, כולה ממרתו לבית. קרדיס קוצ'ס הוא שבס, חולות מרג'וני. הוא קורא שן שם חבשי. קרדיס קוצ'ס, שן גישבס מרג'וני. מרצחן הקוצ'ס הוא שבס, כולה ממרתו לבית. אור קוצ'ס המוזרבס. זורקס, ארבל הפרקבי, קטאו. מרג'וני החבית, שלגבה אומק, מרג'וני הקוצ'ס קטאו. נכדיר הקרגיה. איזה גישב מוטריאל נשאנס.